שלום לכל צופי יוטיוב, כאן נצדי שלהם מיוקיטים, והיום אני אראה לכם סרבר שאני אוהב, סרבר למקורי בלבד, שרת מחול, אז יש לי פלאגים. עכשיו, מידע כללי לשרת למי שלא מכיר, זה קבוצות, אנחנו קבוצות של שורדים, ויש וייבים, ואני סיבובים, כל סיבוב מזדמנים יותר מפלט זומבים. כן, יש לכם פה רמות וחנות, אני אראה לכם אותה עכשיו, נלך אליה. שאיתה אתם קונים, יש כמה דברים, יש שאתם מצבים קודם לשרת, ואז יש לכם את החנות הזאתי, XP בטל וגולד אייגונט. הגולד זה כסף כאן, ו-XP זה בשביל רמות. נגיד אני לבל 25, אתם רואים יש פה את השופ. כן, אני חוסך לדיימונד סוורד או לאיירון גולם. יש לכם גם במפה כמה מקומות שאתם חברים שכל פעם שאתם מוצאים אותם אתם לוחצים עליהם קליק ימני וזה מביא לך דברים, כל פעם זה אחר, אבל יש לך הגבלה של 4 שניות. מצוין שיש לי פלאגים בשרת. הנה עכשיו לקחתי, עכשיו אני לא יכול לקחת, זה רק עוד 3 דקות. אני שונא את המקום הזה. רן! כמה לגים יש פה. כן, לפעמים יש פה לגים, או יכול להיות שזה בגלל שאני מצלם, אני לא יודע. בדרך כלל זה עובד חלק. אבל חיים... סך הכל אנחנו ביחד. אני שונא לגים. נמשיך ככה, לא יביא יותר מדי. תמות זומבי, תמות. XP כסף. אויה מה עשית? כן, מצטער על הרעש טיפה שיש ברקע, פשוט פילים. אחר חוזרים לשגרה, לימודים בבאסה. כן, ושכחתי להגיד, את ה-IP של השרת אני אתן בסוף, ואני אשמח גם מאוד ללייקים וסאבים, זה יעזור להמשיך לפרסם סרטונים. ברגע שאני אמור פשוט אני אוסיף את הצילום, יש לי גם זמן לכל צילום פחות או יותר 10 דקות, אז יכול להיות שאני אעצור את זה לפני או אחרי. לא היי סלם די כן, אני שורד אמיתי. למעלה. וואי, לא טוב, לרדת למטה. טוב, מונטתי.
טוב, אז עד כאן הייתי נתי D2 מיוקיטים, מקווה שאהבתם, נשמח מאוד ללייק וסאב, זה יעזור מאוד, שלום ולהתראות.